איכות 2, אבל יאללה, אני כבר מכניס ממילא 4.501. עוד פעם זה חוזר לעצמו, 4.495, 4.475, 4.495, 4.475. אוקיי, אחרי שעשיתי את זה, צריך להכניס את הנתונים לזיכרון. אמרתי לכם שעושים את זה באמצעות AC. עכשיו זה בזיכרון ואני יכול לעשות את העיבוד נתונים. איך עושים את העיבוד נתונים? יש לנו מעל הכפתור 1 כתוב סטאט, סטטיסטיקה. אז עושים שיפט 1. עכשיו, במידה ומישהו רוצה בכל זאת לעדכן את הטבלה, לוחצים על 2. אנחנו הרגע כתבנו אותה, זה בסדר, כן. מחיקה, אתה נכנס, זה פשוט שותל שם 0 או מה שצריך. בסדר? אם אתה רוצה כבר למחוק הכל, כבר תצא ותיכנס למוד 3 מחדש. אופציה 4, משתנים. ואז יש לי כמה אופציות. יש לי מספר המדידות, טוב, זה ידוע אצלנו, זה 7, ממוצע, סטיית תקן, זה סיגמה קטנה, ודבר שאנחנו לא צריכים, אם היינו לומדים סטטיסטיקה ברמה גבוהה, קוראים לזה תוחלת. יודעים מה הפירוש של עברית, בעברית של תוחלת? בדיוק. זה אגב נתון מאוד מאוד חשוב, אבל אנחנו כרגע לא הולכים לעשות תכנונים שצריכים את המשתנה הזה. לנו מספיק ממוצע, זה קוראים לו הערך הכי קרוב לאמיתי, ואת סטיית התקן, שזה סכום כל השגיאות, כל המרחקים בין הערך האמיתי, אמיתי, לבין התוצאות מדידה שיש לנו. אז אם אני בוחר אופציה 2 שווה, קיבלנו שהממוצע, נכתוב את זה כאן בצד, X גג שווה 4.491 וולט, לא לשכוח, הכל בוולטים פה. ואם אני רוצה עוד פעם שיפט 1, קצת מעצבן, 4 ו-3 שווה, גם קיבלנו את סטיית התקן, ושימו לב, סטיית התקן, גם האמת רואים את זה, היא הולכת להיות מאוד מאוד קטנה, כי תראו את התוצאות ממש ממש קרובות. כן, זה מכשיר איכותי, זה אמור להיות ככה. סטיית התקן שלנו, סיגמה קטנה, 0.0104 וולט. עכשיו, ניכר גם, לא? אני, כן, על זה אתה משלם הרבה. עכשיו, האמת שהיה צריך לכאורה לכתוב במילי וולטים. למה אני לא עושה את זה? כי אז אנשים יתבלבלו, יפיחו את זה למילי וולט, וזה ישאירו בוולט, ואחרי זה שנעשה את החישובים, הם יעשו סלט, הם לא יכניסו את האקספוננט, ואז יצא תוצאות על הפנים. אז צריך לזכור, אם בוולטים, הכל בוולטים. אם במילי וולטים, אז אני הופך את זה ל-4,491 מילי וולט. בסדר? תזכרו, כמו שבתקבילית, כל הנגדים בקילו אום. אם יש לי נגד של 500 אומה, אני הופך אותו חצי קילו אום. אם לא, זו טעות מאוד מאוד נפוצה, פתאום מופיע 500 ואתם חושבים שזה 500 קילו. זה לא, זה רק חצי. אז בגלל זה השארתי את זה ככה, למרות שזה לא יפה כל כך. אוקיי, קיבלתי גם את סטיית התקן, וזה סיימתי את הקטע של הסטטיסטיקה. אגב, שמתי לב, עוד לא קראתי אפילו את השאלה. כן, אנחנו יודעים שזה בוודאות מה שנצטרך. כן. לא, כן, זה מבחינה סטטיסטית של המחשבון, זאת הכוונה. עכשיו אני אומר את המחשבון השני, שנראה איך לעבוד. אז אני אומר, הכינותי מבעוד מועד, גם את המחשבון השני, קצת יותר קטן, מה לעשות. אוקיי, עכשיו, איך אנחנו עובדים איתו? נכנסים למניו, ויש לי את הסטטיסטיקה, סטטיסטיקה זה 6, אפשר לבחור עכשיו 6, נכנסתי, אני צריך משתנה 1, אותו דבר, ואז שוב, יש לי טבלה בלי השכיחות, אוקיי? איך מסדרים את זה פה? שיפט, מניו, יורדים למטה, סטטיסטיקס, רואים? אופציה מספר 3, שם זה היה 4,
שלוש, אתה רוצה פריקוונסי, כן, ועוד פעם מקבלים בדיוק את אותו דבר. עכשיו, סתם בשביל הספורט, בואו תעזרו לי. זה יש לי פעם, וזהו. זה יש לי פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, וכבר זה נשאר רק פעמיים. אוקיי, אז נכניס כל דבר עם השכיחות שלו, לא בגלל שצריך, סתם, כי בא לי. אוקיי? אז 4.501, בינתיים אני עושה שווה שיש שכיחות אחת, תכף נעדכן. אחרי זה 4 נקודה, מה הולך שם? 4.95, ומה יש לי עוד? 4.475. עכשיו אני חוזר עם החיצים למעלה. בואו נראה, התוצאה הראשונה כמה אמרנו? שכיחות 2. אחרי זה 3, נכון? והירוק כמה יש לי? 3. והאדום? 2. יופי, התקנתי את הטבלה, עכשיו צריך להכניס אותה לתוך הזיכרון. אוקיי? אני עושה את הדבר הזה, AC אותו דבר. יופי, עכשיו המחשבון הזה כן הוא יותר מתקדם, במקום לעבוד יותר מדי קשה. אוקיי, יש לנו כפתור אופשנס. אם אני לוחץ על האופשנס, אני רוצה את אופציה מספר 1. רגע, סליחה, טעות שלי. אופשנס, אני רוצה דאטה. מה קרה לי? שיפט. אני ארוג אותך. מה הטעות שלי? אני ארוג אותך. מה צריך ללחוץ? שתיים. אני לא שומע. אופשנס? שתיים. נכון, סליחה. עכשיו קשה לראות את זה כי זה ממש צפוף. אתם יכולים לקחת את המחשבון צמוד לעיניים שלכם, וכתוב פה את כל האופציות. יש פה סכום, יש פה את הממוצע, יש פה את הסטיית תקן, יש פה תוחלת, אוקיי? קשה לראות כאן, אבל הממוצע כמה יצאנו? 4.491 יצא. סטיית תקן 0.01, 0.4, 1.7. טוב, הנה סתם יצא אותו דבר. אז עוד פעם, אחרי שהכנסתי אופשנס ושתיים, ונותן לי את כל התוצאות, פלוס יותר ממה שאני צריך, במכה אחת. סיימנו עם הסטטיסטיקה, עכשיו אפשר לחזור, לקרוא סוף סוף את השאלה. בואו נראה מה רוצים פה. העזר בקטע מדפי הנתונים של רבי המודד, ורשום את חום המדידה המיטבי של המכשיר לביצוע המדידות האלה. את דיוק המכשיר שבאמצעותו בוצעו המדידות ואת כושר ההבחנה שלו. בעצם זה כל מה שעשיתי פה, רק מה חסר לי? טווח. לא כתבתי טווח. הטווח שלנו, הריינג, זה 6 וולט. אם תשימו לב, כבר שקראנו את הנתונים, ענינו על סעיף א', כל זה, שלושת השורות האלה, זה א', ענינו. יופי, אפילו כבר עשיתי הכנה בשביל, מצאתי כבר את דלתא 1 להמשך, בשביל הדלתא. יופי. חשב את הערך הקרוב ביותר לערך האמיתי של המתח הנידן. אפילו כתבו לנו בעברית מה זה. טוב, אנחנו כבר מצאנו את זה. זה סעיף ב'. יש לנו כאן. אחרי זה שגיאה שיטתית, זה מה שאמרתי, שגיאה מובנית. גם זה יש לי, מה זה? הדלתא שלי, נכון? אז גם פה אני כותב כבר את ג' ד', חשבת השגיאה האקראית, אפילו כותב בעברית, אם לא הבנתי, סטיית תקן, גם זה יש לי. איזה יופי. אז יש לנו הכל מוכן, הכל מסודר, ואז חשב את השגיאה היחסית הכוללת באחוזים הנובעת הן מהשגיאה השיטתית והן מהשגיאה האקראית. אז כולם מכירים את הנוסחה, זה משעמם. בשביל לעשות את סעיף ה',
עוצרים את הדלטה באחוזים. אבל בנוסחה שכתובה בעמוד 40, כתוב שם, קודם כל דלטה X. דלטה X זה דלטה בריבוע ועוד סטיית התקן סיגמה בריבוע שור. שמישהו יעזור לי בבקשה רגע עם החישובים. זה 0 נקודה, אני כבר אשמור את זה כבר בוולטים, 0.0549 בריבוע, הרי אם אתם צורקים תחנקו בשקט, ועוד 0.0104 בריבוע. אז רק 0.0117 ככה? כן. לא חסר לי 0? לא. מצוין. אם אני מפספס פה ומוסיף ומוריד 0, שיניתי את כל התוצאה. אז הנה, זה הדלטה X, ועכשיו סוף סוף מגיעים לסוף השאלה. הדלטה הקטנה שלי באחוזים אומרת הנוסחה, קח את סך הכל השגיאות יחסית, יחס חלקי, יחסית לערך האמיתי, אז נראה כמה זה. אם נגיד את זה 0.5, וואו, השגיאה זה 50%. אנחנו לא נגיע לדבר כזה. במקום נגיד 0.5 מכפילים ב-100, אז גם אני אכפיל את זה ב-100. ואז נקבל 0.0117 חלקי 4.4.